ליד כל מבקרי בית החולים. פסח הגיע ואיתו גם חיידק החמצת. עבור בריאות החולים שלנו, אנו מבקשים מכם לבדוק שלא נשארו לכם פירורים בכיסים מארוחת שבת אצל אמא. החמצת הוא חיידק אלים ביותר ומקורו בחיטה, שעורה, קוסמין, שיפון ושיבולת שועל. לעתים הוא גם שוכן בקטניות, תלוי מאיזו הדעת. פסח שמח וכשר. יש פה מסר עמוק. ובהחלט. טוב שתיים, המסר העמוק נכנסת לזה. אם כן, המדינה אוסרת, המדינה לבגץ, הנועל האוסר על הכנסת חמץ לבתי חולים צבור וראוי. מה קרה? פורום החילוני שעסוק בדרך כלל ברבנים של אלי ובכל מיני ענייני הדתה, החליט שהוא נכנס לדבר חדש. בבתי חולים אסור להיכנס עם חמץ, כי רוב היהודים, אני יודע, ככה אני הבנתי, רוב המסורתיים, הם שומרים על כשרות בפסח, אסור, לא ימצא ולא ייראה. ובתי חולים, בתי חולים מדינה יהודית, מקפידים, אז באו הפורום החילוני, אומרים פגיעה, פגיעה זה כפייה. ואני רוצה לדבר איתכם שוב, עם הדתיים, עם הדתי, אתה בעד הכפייה הזו? יש לי בעיה עם זה, מצד שני יש פה בעיה שאסור להראות חמץ, אז הייתי, אם היה אפשר לוותר פה, אני בעד שלא יכניסו חמץ, כן. כן, אבל הם באים פה באנטי, אתה לא מרגיש שזה... לא, הם לא באים באנטי נגד זה שלא מכניסים חמץ, הם באים באנטי על זה שעושים יחד עם הבידוק הביטחוני, מחטטים לאנשים בעתיד. את זה לא הייתי עושה. עכשיו, בתי החולים מודיעים וצריכים להודיע שבית החולים קשר לפסח ואסור להכניס חמץ לבתי החולים, ולא לחטט לאנשים ולמצוא שם איזה משהו, כי אנחנו הרי יודעים שאין תיק של חילוני שאין בו חמץ, ואנחנו גם יודעים ואז החילונים ידעו לבנוק בצינה, אבל אל תחטט להם. אל תסמסק עם זה נשק. אתה אומר, אסור, אבל אני לוקח. ותחבדו. לא לעשות בידוק בתיקים. אני מסכים איתך. בידוק בתיקים, פליישמן, חמץ. בידוק בתיקים לא, אבל זה עוד דוגמה לאיך יש אנשים בשני הצדדים, אגב, כרגע בצד החילוני זה יותר בולט, שלא באמת מעוניינים לדבר, לא באמת מעוניינים להגיע להסכמות, הם מעוניינים לשרוף את העולם. אוקיי, אני גם רוצה להסביר משהו שהוא לא מספיק, אני חושב שהוא לא מספיק מודגש. אדם דתי שנמצא בחדר שיש בו חמץ, לא יכול להיות בחדר הזה יותר ולאכול, לא יכול להיות בו בכלל במהלך הפסח. הוא חולה, הוא בבית חולים, הוא מאושפז, הוא חייב להיות שם. אדם דתי, לא, בלי קשר. זה עוד יותר, זה קל וחומר בן מין שקל וחומר. אדם דתי שיוצא בחופשת הפסח, ויש כאלה הרבה, לזגרב, וחולה ומתאשפז בבית חולים להכניס חמץ לבתי חולים. אני רק באתי להסביר את הנקודה למה הדבר הזה כל כך רגיש. אני רוצה לעשות אפילו סנגוריה על ישראל. יש דבר אחד של רינו צרור, שאני אפרגן לו שהוא כתב אותנו פעם, ואין לי יותר הדברים הפחות כיפים. הוא כתב כך, הוא כתב מה יזכרו מהדור הזה עוד לא יודע כמה שנים, שרצחו את מנהיגם והתירו את החמץ. ויש בזה הרבה מאוד. אני בעד זה. כי אז למי אסור? לרצוח את המנהיג? לא, להכל. למי אסור לאכול קטניות? לאשכנזים או לספרדים? אשכנזים ומרוקאים. ומרוקאים מצוין, אז אני בעד זה. יבוא איזה פרנק, סליחה, מזרחי וזה. יגידו לו, הלו, יש פה קטניות. להגיד, לא, מה פתאום, אני מזרחי. אבל מותר לאשכנזים לאכול. מותר לאשכנזים לאכול, אז נראה תעודת אוכלוסין. יפלו את האשכנזים, אני אגיד, מותר לי. לאן הגענו? אבל באמת בינינו, הייתי רוצה לחיות במדינה שלא יעשו מזה בעיות, ויאללה, ונעבור את הפסח, ולא יאכלו פיתות ליד אנשים בתוך חדר. זה הכל. לא, זה בטוח. היכולת של ארי לומר הכל ביחד?